אתם רוצים להיות אנשים שמחים? שנים אני עובד על זה. שנים, מאז שהייתי בדיכאון, לצערי הרב, לא ידעתי שאני בדיכאון. אבל הרופאים אמרו לי שזה כתוצאה מדיכאון, שבאו לי חרדות, כאבים בגוף ודברים נוראים שסבלתי. אני עובד על זה כבר כמעט 20 שנה, יותר מ-20 שנה. 22 שנה אני עובד על זה. להיות בן אדם שמח, ואני אגיד לכם מה המסקנה שלי, בכמה דברים, בכמה נקודות קטנות. מוח לא יכול לחשוב שתי מחשבות בבת אחת. אי אפשר לחשוב שתי מחשבות בבת אחת. מחשבה אחת. או שאני אוהב אותך, או חלילה שאני שונא אותך. אני לא יכול לאהוב אותך ולשנוא אותך בבת אחת. אני יכול או לאהוב אותך, או לשנוא אותך. יש לי 50 שקל בארנק. תקשיבו עכשיו, אחים יקרים ואהובים שלי, דבר שהוא באמת יכול לשנות לכם את החיים. וזה דוגמה לכל הדברים שיש לכם בחיים. 50 שקל בארנק. יש בן אדם עצוב מה-50 שקל? יש בן אדם שמח מה-50 שקלים. אישה מתחתנת עם גבר. יש אישה שהיא שמחה עד לב השמיים, מאושרת עד גג השמיים, אתה רואה אותה, העיניים שלה ככה, מעבבים, מרוב התלהבות, מה זה מאושרת, שבע ברכות היא באה. ומסותית ושמחה, ויש אישה עצובה, לא שמחה, מתלוננת, רע לה, לא טוב לה. אחרי שנה באה לאבא שלה, אומרת לאבא, אני חושבת שזה מקח טעות, אני לא יודעת אם אני אוהבת אותו, אני לא יודעת אם אני רוצה אותו. ושתיהם התחתנו עם אותו סוג של גבר. שני אנשים גרים בדירת שלושה חדרים, דירה קטנה. אוי, כמה אני הייתי מבסוט שעברתי לדירת שלושה חדרים. הייתי גר בדירת חדר עלובה. חדר באמת עלובה. כשעברתי לדירת שלושה חדרים, אחים יקרים שלי, וואו, איזה בית. איזה מאושר. תקשיבו טוב, נשמות טהורות שלי. יש בן אדם מקבל אישה ממוצעת, טובה, מקבדת אותו, אבל היא לא מלכת היופי. לא מלכת היופי, אישה ממוצעת, נורמלית, יפה בעיני בעלה, ככה אישה צריכה להיות. אחד שמח, אחד עצוב. אחד שלושה חדרים הוא מאושר, אחד שלושה חדרים הוא עצוב. יש בן אדם מוציא כסף, שמח שיש לו על מי להוציא, הוא מסתכל על הצד החיובי של הדבר, שיש לו אישה לקנות לה מתנה. יש בן אדם בן 24, עוד לא נשוי, רווק, חי עם ההורים. מבוס על החיים. אני בן 24, אין לי כלום בחיים. יש בן אדם אומר, אני בן 24, אני בריא, את ההורים שלי בריאים, יש לי אוכל על השולחן, יש לי בגדים, יש לי חברים. כל אחד מכם יש לו בחירה חופשית איך להסתכל על החיים שלו. על ה-50 שקל שיש לך בארנק, יש בן אדם אומר, 50 שקל אני קונה שווארמה באלו תימן עם טרופית. למה שווארמה עולה 47 שקל, אחי? לאפה שווארמה? 47 שקל, לא נשאר לפחית קוקה קולה, אני קונה טרופית. אני אוכל את הלאפה, ישפך לי התחינה על כל הזקן, אבל יש לי 50 שקל, אחי, אני כובש את העולם. עד מחר בבוקר אני שבע מפוצץ מהלאפה שקיבלתי מבורא עולם, כי יש לי 50 שקל. העצים את ה-50 שקל שלו. הוא עשה מהם עניין. הוא העצים את מה שאלוקים חנן אותו. תעצימו את הבריאות שלכם. תעצימו את החברים שלכם. תעצימו את ההורים שלכם. תעצימו את הכסף שלכם. כמה כסף שיש לכם זה לא משנה, אחי. זה לא משנה כמה כסף אלוקים חנן אותך. השאלה היא מה אתה אומר על הכסף הזה.